ב4 לאוקטובר 1957, העולם צפה ביראה ובפחד, כאשר ברית המועצות שיגרה את ספוטניק, הלוויין הראשון מעשה ידי אדם לחלל. כדור המתכת הקטן הזה, בקוטר של 0.6 מטר, הניע את המרוץ לחלל בין ארצות הברית וברית המועצות. מרוץ שנמשך לאורך 18 שנים, ושינה את העולם כפי שאנחנו מכירים אותו. ספוטניק למעשה לא היה פיסת הטכנולוגיה האנושית הראשונה ששוגרה לחלל. התואר הזה שייך לטילי V2, טילים ששימשו את הגרמנים במתקפה כנגד בעלות הברית במהלך החלק האחרון של מלחמת העולם השנייה. הטילים לא היו כל כך יעילים, אבל כשהמלחמה נגמרה, גם ארצות הברית וגם ברית המועצות תפסו את הטכנולוגיה ואת המדענים שפיתחו אותה, והחלו להשתמש בהם לפרויקטים שלהם. ובאוגוסט 1957, הרוסים ניסו בהצלחה את הטיל הבליסטי הבין-יבשתי הראשון, ה-R7, אותו הטיל ששימש מאוחר יותר לשיגור ספוטניק חודשיים מאוחר יותר. כך שהדבר המפחיד ביותר לא היה הלוויין עצמו, אלא העובדה שאותה הטכנולוגיה יכולה לשמש לשיגור ראשי נפץ גרעיניים לכל עיר. בכדי לא להישאר מאחור, הנשיא אייזנהאואר הורה לצי להאיץ את הפרויקט שלו, ולשגר לוויין מוקדם ככל האפשר. וב6 לדצמבר 1957, אנשים נרגשים מכל המדינה התכנסו בכדי לצפות בשידור החי שבו לוויין ונגארד TV3 המריא, והתרסק לקרקע 2 שניות לאחר מכן. הכישלון של ונגארד יצר מבוכה אדירה בארצות הברית. עיתונים הדפיסו כותרות בסגנון פלופניק וקפוטניק. והנציג הסובייטי באום הציע שארצות הברית תקבל סיוע מבחוץ למדינות מתפתחות. למרבה המזל, הצבא עבד על תוכנית מקבילה, אקספלורר, ששוגרה בהצלחה בינואר 1958. אבל ארצות הברית בקושי הספיקה להדביק את הפער לפני שהסובייטים עקפו אותם שוב, בשעה שיורי גגרין נהיה האיש הראשון בחלל באפריל 1961. כמעט שנה חלפה, וקוסמונאוטים סובייטים נוספים אשר סיימו את המשימות שלהם בחלל, בטרם הצליח פרויקט מרקורי להביא את ג'ון גלן להיות האמריקאי הראשון בחלל בפברואר 1962. בזמן הזה, הנשיא קנדי הבין שפשוט לרדוף באיחור של כמה חודשים אחר ההישגים הרוסים, זה פשוט לא מספיק. ארצות הברית חייבת לעשות משהו ראשונה, ובמאי 1961, חודש לאחר הטיסה של גגרין, הנשיא הכריז על המטרה שלו לשים אדם על הירח עד סוף שנות ה-60. הם השיגו מטרה זו באמצעות תוכנית אפולו, בעזרת ניל ארמסטרונג, שעשה את הצעד המפורסם ב-20 ליולי 1969. שתי המדינות הפנו את תשומת הלב שלהן לתחנות חלל. אי אפשר לדעת כמה זמן מרוץ החלל היה נמשך. אבל בזכות שיפור היחסים, המשא ומתן בין הנשיא הסובייטי לאוניד ברז'נייב ונשיא ארצות הברית ניקסון, ברית המועצות וארצות הברית עברו לשתף פעולה במקום להתחרות. המשימה המשותפת והמוצלחת שלהם הידועה בשם אפולו סויוז, שבה חללית אפולו אמריקאית התחברה לחללית סויוז סובייטית, ושני הצוותים נפגשו, לחצו ידיים והחליפו מתנות. סימנה את הסוף של המרוץ לחלל ב-1975. אז בסופו של דבר, מה הייתה המטרה של כל המרוץ לחלל? האם זה היה פשוט בזבוז זמן אדיר? שתי מעצמות מנסות להביס אחת את השנייה, על ידי רדיפה אחר פרויקטים סימבוליים שהיו מסוכנים ויקרים כאחד, ותוך שימוש במשאבים שיכלו להיות מושקעים במקומות אחרים? ובכן, בטח, בערך. אבל היתרון הגדול ביותר של תוכנית החלל בכלל לא קשור למדינה אחת שמביסה את השנייה. במהלך המרוץ לחלל, תקצוב למחקר וחינוך באופן כללי גדל באופן משמעותי. דבר אשר הוביל ליתרונות רבים שאולי לא היו מתקבלים בדרך אחרת. הרבה מהטכנולוגיות שנאס"א פיתחו עבור החלל נמצאות עכשיו בשימוש נרחב בחיים האזרחיים. מקצף חכם במזרנים, למזון המיובש בהקפאה, לשימוש בלד לטיפול בסרטן. וכמובן הלוויינים שבהם אנחנו משתמשים לקבל שירות טלפוני או כיסוי GPS לא היו שם ללא תוכנית החלל. כל זה בא להראות שהיתרונות של מדע, מחקר וקדמה בדרך כלל משפיעים באופן רחב הרבה יותר מאשר מה שנצפה על ידי המדענים עצמם. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.